יש מצב. תודה רבה, חימי, תודה על ההמלצות. ועכשיו, זה הזמן לקפוץ לתל אביב השנייה, כלומר לברלין, שפורחת בקיץ ומציעה שלל פעילויות כיפיות באוויר החופשי. בוז פייפר, מדריך טיולים מקצועיים, כמה המלצות לא שגרתיות לפירת הבילויים העולמית. היי בועז. אהלן, מה העניינים? אני רוצה להגיד לך דבר ראשון, שאני שמעתי שאתה העסקת את בנות המערכת שלנו, שהיו צריכות במשך יומיים לברור תמונות של גברברים גרמניים בלבוש מינימלי, ועכשיו תסביר. היו שם גם נשים בתמונות, את מתעלמת. אנחנו מתעלמות. אנחנו עושות מעדיפות גברים בלבוש מינימלי. גם נשים, גם נשים. מה זה? למה עשית להם את זה? קודם כל, זה לא אני עשיתי להם. מנהג הילידים פה זה שברגע שיש קצת שמש, אפילו שהיא חלשה ולא מחממת, כולם יוצאים החוצה וחושפים קצת מי יותר מי פחות. חיים. זה ממש כאן נראה כמו מתקן טיגון של אנשים. אוקיי, מעניין. תמסור את התנצלותך לגימשי וסטוביצקי על המשימה הזו. כל המדשאות בעצם בברלין, אפילו בתוך פארקים קטנים או בתוך חצרות, ישר מתמלאים באנשים. לגרמנים בדרך כלל אין בכלל בעיה עם הגוף שלהם, ככה שאת רואה משפחה שלמה, אבא, אמא, ילדים, כולם בעירום מלא, ליד האגם, בתוך האגם. ממש אין להם בעיה עם זה. יש אזורים ספציפיים שאתה ממליץ? גורליצר פארק אולי, מה עוד? האמת שבכל מקום, גורליצר פארק זה מאוד נחמד, בכל מקום יש, אני כרגע נמצא למרגלות עמוד הניצחון. אני באמת רציתי לשאול אותך, איפה אתה ועכשיו אני רואה? זה באמת אחד הסמלים של העיר ברלין. אין ספק, עמוד הניצחון בעצם הוקם פה ב-1873, בדיוק 100 שנה לפני שהוקם עמוד מגדל הטלוויזיה עם הכדור דיסקו המפורסם. של אלכסנדר פלאץ'. נכון. אני מצטיינת בענייני ברלין. חבל על הזמן, אתה עוד מעט תוכלי להחליף אותי פה בסיורים או לעבוד ביחד איתי. אני אחשוב על זה. אז כאן העמוד הוא בערך בגובה של 70 מטר, אבל לטפס עליו מבפנים מאוד מומלץ, למרות שלא קל. אתה מגיע למעלה עם הלשון בחוץ. מה, יש אפשרות? אוקיי. יש אפשרות, את רואה, היית בברלין ולא היית כאן. לא, אני הייתי עסוקה יותר במדשאות עם הבירות ואנשים שמורידים בגדים. אז לשמחתי אני עושה הרבה מאוד ציורים למתקדמים ומתקדמות, תבוא איתי פעם הבאה. יש כאן בעמוד הזה, כמה שהוא נראה מאוד גדול, זה 70 מטר בערך, הוא עבר לכאן על ידי הנאצים, הוא בעצם היה מול הרייכסטאג, וזה נשמע לנו פעולה מטורפת, הוא גם הוגדל לצורך העניין. נשמע לנו פעולה מטורפת, אבל במבחן הזמן, אולי זה מה שהציל אותו, כי בניין הרייכסטאג ספג פגיעות כבדות, ופה העמוד הזה לא כל כך נפגע. רגע, תראה לנו שוב את העמוד הזה? יפה, עכשיו אתה רואה, שתי ההמלצות שלך הן מתחברות לי בקונוטציה מאוד מאוד בעייתית. אז אנחנו ניפרד עכשיו. אנחנו ניפרד עכשיו, תיקח לך איזה בירה טובה על חשבוננו. תודה רבה, מיסטר פייפר, על ההמלצות המעולות האלה. מאוד תודה שהיית איתנו. אוי, כבר סיימנו, כמה חבל. אני מאוד מקווה שנהנתם היום, ושבזכות ההמלצות שלנו תיהנו אף יותר. יאללה, לכו לבלות, הקיץ קצר והאפשרויות מרובות. אני אחכה לכם כאן גם מחר באותה שעה עם עוד המלצות מעולות באחריות. עד אז, תבלו יפה.